הפרשה שלפנינו, פרשת בלק, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגור מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. הוא רואה את עם ישראל מתקרב ונלחץ. איך נסתדר איתם עכשיו? ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כי לחוך השור את ירק השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. חז"ל אומרים שמואב ומדיין היו בדרך כלל במצב של מלחמה, לא הסתדרו יחד. היו נאבקים ונלחמים זה בזה. אז מה קרה שלפתע ויאמר מואב אל זקני מדיין? כשיש אויב משותף, מתאחדים. כך מביא כאן רש"י, והלא מעולם היו שונאים זה את זה. אלא מיראתן של ישראל עשו שלום ביניהם. ולמה באמת המואבים פנו למדיינים? אמרו, הרי המנהיג של ישראל גדל אצל יתרו שהיה במדיין, אז אתם בוודאי יודעים טוב יותר, המדיינים מכירים אותו, יודעים איך אפשר להפיל אותו, אז תנו לנו עצה איך להילחם עם עם ישראל. ובאמת, ענו להם שהכוח של משה רבנו הוא בפיו, כוח של דיבור, של תפילה, של דיבור עם אלוקים, במצרים, 10 המכות, הכל בדיבור. אז אמרו, חייבים להיאבק על אותו מגרש. אם הוא בא בפה, צריך להביא מישהו בפה. וישלח מלאכים אל בלעם בן באור פטורה, אשר על הנהר, ארץ בני עמו לקרוא לו, שלחו לבלעם בן באור. בלעם היה מזוג של שני דברים שנוגדים זה את זה לחלוטין. מצד אחד הוא היה נביא. הקדוש ברוך הוא דיבר איתו. נתן לו את היכולת הזו שיוכל לדבר ולשמוע את האלוקים. איך ייתכן שאדם שהוא לא יהודי קיבל דרגה של נביאות ברמה כל כך גבוהה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו? חז"ל אומרים שמכיוון שלעתיד לבוא יכולים לבוא אומות העולם ולומר לקדוש ברוך הוא מה בעצם אתה דורש מאיתנו. תראה שלישראל נתת נביא גדול, משה. הוא בא בשמך, נתן הנחיות, נתן הוראות, ממילא עם ישראל הלך בדרך שלך. אבל אנחנו הגויים, את כל ההנחיות שלך אתה מעביר דרך עם ישראל. יש לך עם נבחר, מעמד הר סיני, נתת לו את התורה, ודרכו העברת את ההנחיות לכל האנושות. לעם ישראל נתת 613 מצוות, לגויים 7, אבל לא היה לנו נביא משלנו, שהוא ידבר איתך, שהוא ישמע אותך, כדי שלא יהיו טענות כאלה לעתיד לבוא, כדי שיהיה באמת מצב של איזון בבחירה, נתן להם את בלעם. הנה אתם רואים, נתתי לכם אדם שהוא יהיה נביא, בהמשך כתוב שכאשר בלעם התנבא ודיבר, אז הוא אמר נאום הגבר שתום העין. מה פירוש שתום העין? שתום זה כמו סתום. שין וסין וסמך, אלה אותיות שמתחלפות ביניהן. כלומר, הוא היה עיוור בעין אחת. ומה שמעניין, שהתרגום מונקלוס מתרגם שם, דשפיר חזה, שרואה טוב. איך זה מסתדר? אם הוא עיוור בעין אחת, איך אפשר לומר שהוא רואה טוב? אבל ההסבר הוא, בלעם הרי תימא את עצמו מאוד. אף על פי שיכל להיות בדרגה של נביא, והאלוקים מדבר איתו, אבל הוא התנהג בצורה מאוד ירודה. עד כדי כך שהיה בועל את אתונו, היה ממש, הגיע לשפל נורא. גם היום רואים את זה בעולם, אנשים שמייחסים לעצמם תפקידים של גורו וכל מיני רוחניים מאוד בקלות, כשאין הנחיה מהקדוש ברוך הוא, כשלא מתבטלים להוראות של התורה, בקלות מהחיפוש הרוחני נופלים להתבהמות הכי גדולה, ואומרים שזה רוחניות. היה אחד אושו, ככה לקראת מותו החליף את השם לשם אושו. אבל הוא, כל ההנחיה שלו, הריצו אותו, אדם מאוד רוחני, כך הוא נחשב, אבל ההנחיות שלו היו ממש התבהמות גמורה, שאין מוסד משפחתי ואין שום קשר של מחויבות בין אחד לבין השני מבחינה זוגית, דברים מאוד ממש בגדר של התבהמות. ואנשים הריצו אותו כאדם מאוד רוחני, כאדם שהוא מנחה, היו לו מכוניות פאר והיו לו כל מיני, מבחינתו הוא רוחני, אבל עם התבהמות הכי גדולה. כי באמת, כשאין הנחיה אמיתית של הקדוש ברוך הוא, כשאדם לא מתבטל לרצון השם, גם הוא יודע את האמת. אבל אם הוא לא מתבטל, דווקא מתוך החיפוש הרוחני שלו יכול להגיע לשפל גדול. רק אם הוא מתבטל למצוות של התורה, להנחיות של התורה, אז זה הפלס שמאזן אותו כל הזמן, מהי הרוחניות הנכונה, ולא סתם לגדל את עצמו. בלעם אותו דבר, הגיע להתבהמות מוחלטת, והחשיב את עצמו כאדם מאוד רוחני. יש לו את הבחירה שלו, הוא יכל להגיע לדרגות גבוהות אמיתיות באמת,
גם גוי, עם השבע מצוות שלו, יכול להגיע לדרגות רוחניות, כמובן, בהתאם ליכולת הקיבולת של הנפש שיש לו. היהודי שיש לו מבנה אחר של הנשמה, יכול להגיע לרמות אחרות. גוי, אם הוא רוצה, יכול על ידי שיתגייר כהלכה, לקבל גם כן את התוספת הזו. אבל בלעם כמו שהוא יכל להגיע, הקדוש ברוך הוא נותן לו אפשרות, יכול להיות נביא. אבל הוא בחר בדרך אחרת. אבל כשהוא טימא את עצמו, הרי כל מעשה שלילי שאדם עושה, מזהם את עצמו, מטמא את עצמו. איך אפשר שמצד אחד הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יהיה נביא, ומצד שני האדם הזה בוחר בדרך שלילית, יורד לחלוטין. עשר אותו עיוור בעין אחת. כשהוא יתעוור בעין אחת, בעין הזאת הוא לא יכול לפגום יותר. הוא לא יכול לקלקל אותה. היא נשארה בזיכוך הרוחני שלה כמו שהיא הייתה בתחילה. איך האדם פוגם בעיניים? הוא מסתכל בדברים שהוא לא צריך להסתכל. אז הוא מטמא את העין, מזהם אותה. אבל כאשר העין הגיעה למצב של עיוורון, היא נשארת בתוהר הראשוני שהיה בה. אין מה שיקלקל אותה. ודרך העין הזאת, המקולקלת, משם הוא יכל לקבל את הנבואה ולראות את הדברים הגבוהים שהוא כן ראה. לכן, הוא אומר על עצמו, אני האדם שעיוור בעין אחת. אומר התרגום אונקלוס, למה הוא מדגיש את זה שהוא עיוור סתם, אם היה חסר לו אצבע, הוא אומר, אני הגבר שחסרה לי אצבע. אלא הוא אומר, אני נביא בזכות העין הזאת. לכן מתרגם התרגום, דשפיר חזה, כלומר, אני האדם שיכול לראות דרך אותה העין שהיא מקולקלת מבחינה פיזית, והיא נשארה טהורה, דרכה אני יכול לראות ולדבר. אז גם בלק מנסה ללכת באותה שיטה, הוא אומר, אם משה משתמש בכוח רוחני של דיבור וכו', נביא את בלעם כנגדו. והוא מבקש, ואתה לחנה ארה לי את העם הזה, תקלל אותו. כשהגיעו השליחים, השרים הנכבדים לבלעם, וילכו זקני מואב וזקני מדיין, וקסמים בידם, הביאו לו כל מיני כלים של קסם, כי הוא היה משתמש הרי בשני הדברים, גם מצד אחד בדרגה של הנבואה הרוחנית מהצד של הקדושה, וגם מהצד של הטומאה, כמו חרטומי מצרים, שיכולים להשתמש בכל מיני אנרגיות שליליות שקיימות בעולם, ולעשות כישופים, לעשות כל מיני קלקולים. כתוב שזה לעומת זה עשה אלוקים. כשהדרגה הרוחנית גבוהה, גם הכוח של הסיטרה אחרה, של הצד האחר, גם כן דרגה גבוהה, כדי שיהיה לאדם בחירה. תמיד יש עליונות מסוימת לקדושה. כמו שכתוב, ויבלע מטה אהרון את מטותם. כולם זרקו מקלות, נהיו נחשים. אבל לאחר שהחזיקו את הזנבות של המקלות והפכו להיות, הזנבות של הנחשים, והפכו שוב להיות מקלות, לפני פרעה, ויבלע מטה אהרון את מטותם. זה דבר שבכישוף לא יכלו לעשות. גם במכות מצרים היה מצב שהחרטומים אמרו אצבע אלוהימי, זה כבר לא, לנו אין יכולת לעשות דבר כזה. תמיד יש עליונות, שמי שמחפש יכול לראות את העליונות כדי לא לטעות. אבל סך הכל אם הוא רוצה לטעות, יש לו קר נרחב, זה לעומת זה עשה אלוקים, יש לו בחירה. בלעם היה נדיר בהנהגה הזאת, שהוא שילב בתוכו גם את השימוש בצד של הנבואה של קדושה, שזה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ואפילו סידר לו שישאר לו העניין הזה כדי שלא יהיו טענות לאומות העולם לעתיד, אבל בלעם בבחירה שלו השתמש בכל הכוחות השליליים. אז הם באו אליו ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק, ויאמר עליהם לינו פה הלילה והשיבותי אתכם דבר, כאשר ידבר השם אליי תבואו, תשנו נראה מה הנבואה שאני אקבל. הוא היה בדרגה מאוד נמוכה, שכל הנבואה שהוא יכל לקבל זה רק דרך חלומות, רק בלילה, בזמנים של חושך. אחר כך כשבא לבלק, אז בשביל ישראל הקדוש ברוך הוא נתן לו את הנבואה קצת ברמה יותר גבוהה. ויבוא אלוהים אל בלעם, ויאמר מי האנשים האלה עמך? הוא כמובן יודע מי הם, אבל להיכנס עמו בדברים. ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, הנה עם היוצא ממצרים, הוא בקיצור רוצה שאני אקלל אותם. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. לא רק שלא תלך, גם מפה אל תקלל אותם, זה עם שהוא מבורך. ויקום בלעם בבוקר, לא היה נעים לו לומר להם, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אקלל את ישראל. ויאמר אל שרי בלק, לכו אל ארציכם, כי מעין השם לתיתי להלוך עמכם. הוא ניסח את הדברים בצורה כזו, שיבינו כאילו לא לפי כבודי ללכת איתכם. הקדוש ברוך הוא מעין להלוך, הוא צריך לומר להם, הקדוש ברוך הוא לא מסכים שאני אלך. הוא אומר, להלוך עמכם. לכן הם חוזרים לבלק, ויאמרו, מעין בלעם הלוך עמנו. הוא לא רוצה ללכת איתנו, כנראה שזה לא לפי כבודו. ויוסף עוד בלק, שלוח שרים רבים ונכבדים מאלה. אם הוא היה מבין שאלוקים לא רוצה שהוא ילך בכלל, לא היה לו טעם לשלוח שוב. אבל מכיוון שהוא הבין שלא לפי כבודו של בלעם שילך עם השרים האלה, אז הוא אמר, טוב, נשלח שרים רבים ונכבדים, בכמות, באיכות.
ויבואו אל בלעם ואמרו לו, כה אמר בלק בן ציפור, אל נא תימנע מהלוך אליי, כי כבד אכבדך מאוד, אתקבל הרבה. ובלעם אומר, מה שהוא ייתן זה לא יעזור, אני צריך לשאול. ואתה שבונה בזה גם אתם הלילה, ואת עמה יוסף השם דבר עמי. ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, ויאמר לו, אם לקרוא לך באו אנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, ממש בהתלהבות, כמוקדם, חבש בעצמו את האתון, וילך עם שרי מואב, ואיחר אף אלוהים כי הולכו. למה הקדוש ברוך הוא כועס עליו? הוא אמר לו, אתה יכול ללכת. אבל כשבודקים את הניסוח של הפסוקים, רואים עד כמה התורה מדייקת במילים שלה. מה הוא אמר לו? אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם. יש ללכת איתם ויש ללכת עמהם. יש הבדל בעברית בין מילה למילה. ללכת איתם, זה אומר כל אחד עם הראש שלו. אתם לא באותו ראש, רק הולכים איתם. אבל ללכת עמהם זה ללכת באותו ראש, עם אותה כוונה. אז הוא אומר לו, אתה יכול ללכת איתם, אבל אתה בשלך והם בשלהם. ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב. לא וילך את שרי מואב, יש בתורה בלשון את. וילך עם. הוא הלך איתם ממש בלב אחד, בהתלהבות, אני עכשיו הולך לקלל את ישראל, הוא היה אנטישמי, שונא ישראל. לכן הקדוש ברוך הוא כעס עליו, כי הולך הוא שלח את המלאך, ששלוש פעמים עמד שם בדרך, רק האתון ראתה, הוא לא ראה, עד שבסופו של דבר הגיע לבלק. כשהגיע לבלק, בנה שם מזבחות, הקריב קורבנות, כדי שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליו. כתוב שם שהקדוש ברוך הוא, ויקר אלוהים אל בלעם, לא כמו אצל משה, ויקרא, שזה לשון קרבה, לשון חיבור, לשון ידידות, כביכול. אלא ויקר מלשון מקרה, מלשון קרי, מלשון כזה ריחוק וזלזול, ויקר, כאילו במקרה, הוא נראה לבלעם, כמובן זה היה מכוון, אבל כשאדם בא כאילו מהצד מדבר עם מישהו, זה מראה שהוא לא מתייחס אליו כל כך. ובמקום לתת לו את הכללות כמו שהוא רצה, אדרבה נתן לו את כל הנבואות הטובות, פה כדאי באמת, הזמן לא מאפשר לנו, אבל כדאי לקרוא את כל הנבואות שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ובלעם עצמו מתפעל מעם ישראל, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, יש לעם הזה את התרבות שלו, את השיטה שלו, אין מי שיכול להזיק ולהציק להם כשהם בדרגה הרוחנית הטובה כפי שהם היום, בזמנו, ובאמת כשבלק בסופו של דבר גירש אותו, כמה פעמים, אומר לו, אני כבר כמה פעמים ביקשתי ממך לקלל ואתה רק מברך. אז הוא אומר לו, בוא אני אתן לך כעת עצה, מה תעשה איתם? אמר לו, אלוהיהם של אלו שונא זימה. תנסה להכשיל אותם על ידי העניין הזה של בנות מדיין, ואז תראה שאתה באמת תצליח כנגדם, כך היה, ופרצה מגפה, עד שפנחס קם והרג את זמרי בן סלו וכוסבי בת צור. זמרי בן סלו היה נשיא בית אב לשימוני, היה אדם מאוד מכובד, אבל הרג אותם פנחס יחד עם כוסבי בת צור, שגם היא הייתה ממשפחה מיוחסת אצל המדיינים, ואז המגפה נעצרה, כמו שהתורה מספרת, רק הזמן לא מאפשר לנו כעת להרחיב את הדברים, אבל כדאי ללמוד מבפנים את הנבואות, שיש בהם הרבה מוסר, הרבה הדרכה. בין השאר הוא אומר, תמות נפשי מות ישרים, ותאי אחריתי כמו. בלעם אומר, הלוואי שהסוף שלי יהיה כמו הסוף של עם ישראל. נו, אז תחיה כמו עם ישראל. אתה יכול להתגייר. לא רוצה להתגייר, תשמור שבע מצוות. לא, הוא רוצה לחיות כמו בהמה, אבל בסוף הוא רוצה לקבל שכר של ישראל. זה לא הולך ביחד. שזה גם כלל שכל אדם צריך לדעת לעצמו. אם הוא רוצה ותהי אחריתי כמו, הוא רוצה שהסוף שלו יהיה טוב, צריך מההתחלה לבנות את עצמו בצורה רוחנית נכונה, ולא לומר אני רוצה היום להתנהג בצורה שלילית, רק בסוף אני רוצה שיהיה לי טוב. כל דבר צריך לדעת. יש, איך כתוב, הזורעים בדמעה, ברינה יקצור. כשיש את ההשקעה ואת העמל, בסופו של דבר יש גם את השכר בעתיד.